נוצר נפרדות, נכון? כן. השאלה הזאת מוכרת. עכשיו שנייה, קודם כל שתבין, זה שורש השאלה. שורש השאלה שלה זה איך מכלום נוצר משהו. אם תסביר לי איך מכלום נוצר משהו, אז אני יכול להסביר לך למה שמישהו שהכל טוב לו שיעשה פעולות, זה בעצם אותו דבר. עכשיו אני רוצה להסביר משהו נוסף. יש שתי תפיסות של אחדות. יש תפיסה אחת של אחדות שאומרת שאחדות זה הפוך מנפרדות. נפרדות פירושו אני רוצה לשנות, אחדות פירושו אני לא רוצה לשנות. נפרדות פירושו זה משנה לי, אחדות פירושו זה לא משנה לי. עכשיו, זאת התפיסה המוכרת בעולם. אז הבן אדם אומר, רגע, אז אם אני אהיה באחדות, הרי כל המשמעות של האחדות זה שאני לא בנפרדות. אז אם אני אהיה באחדות הזאת, אז למה שאני אהיה בנפרדות? למה שאני אקרה למה שאני אעשה? אבל זה נכון, השאלה הזאת נכונה. והשאלה הזאת מובילה לשאלה, אם הכל אחד, למה אני בראת העולם? השאלה הזאת, החשיבה הזאת שחושבת... אני נבעתי נפרדות. נכון, תקשיב. החשיבה הזאת שאומרת שיש הבדל בין אחדות לנפרדות, היא מובילה לשאלה מתבקשת, אם הכל אחד, אם המהות היא אחת, איך יש צורות שונות? זו אותו שאלה. נכון, השאלה ידועה, וגם אין תשובה לשאלה הזו דרך אגב. אין תשובה, אם תחפשי מה שלא צובבי את הגלגל, בסוף תגלי שהמהות היא אחת, ושיש צורות שונות, וזה לא מסתדר. אם זה אחד, איך זה שונות? אם זה שונות, איך זה אחד? בסדר? לא מסתדר, ולכן לא תקבלי תשובה לשאלה שלך. אבל יש פרספקטיבה נוספת שבה אין הבדל בין אחדות לנפרדות. עכשיו, זו פרספקטיבה שהיא לא הגיונית, היא לא בשכל, כי השכל אומר, תראה, יש הבדל בין תפוז אחד לשני תפוזים. מה השכל שלך אומר? שני תפוזים זה נפרדות, תפוז אחד זה אחדות. אם אני בתפוז אחד, איך אתה אומר שאני בשתיים? הרי אני באחד, אני לא בשתיים. אם אתה אומר שהכל טוב אצלי, אז איך אתה אומר שאני בטוב ורע? נכון? כי השכל מבדיל בין הכל אחד ללא הכל אחד. אבל זה עדיין שכל. אבל אם אתה מחוץ לשכל לגמרי, אז אין הבדל בין תפוז אחד לשני תפוזים. אין הבדל בין הכל אחד ללא הכל אחד. וכשאין הבדל בין הכל אחד ללא הכל אחד, אז זה נקרא אחדות. ואז אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. אין הבדל, אבל גם... אז אין שאלה. ואז אין שאלה כבר. כשאין הבדל בין צורות למהות, כשאין הבדל בין אחדות לנפרדות, אין שאלות. ואם יש לך שאלות זה גם בסדר, אבל זה כבר לא... אין להם את האוקץ. מה מניע את רוב האנשים בעולם? מה שמניע אותם, הרגע, השאלה היא לא... הרמב"ם אומר, מה שמניע את האנשים בעולם, בתכלס אדם יכל היה לחיות מכלום, באמת מכלום. הוא יכל היה לאכול לחם, לשתות מים וזהו. עכשיו, למה אנשים באמת עובדים, קונים קריירה והשכלה ודירה ו... לא, הרמב"ם אומר שאנשים רוצים כבוד. אנשים רוצים כבוד. עכשיו, לא במובן הזה של גאווה, אלא באמת במובן. הבנו, הבנו. תקשיבי רגע. רגע, זה לא נושא השיחה עכשיו, לא אכפת לי. השאלה היא, זה לא מה מניע את האנשים, אלא מה מניע אותך לחשוב שמשהו מניע את האנשים. השאלה היא, זה גם לא מה מניע אותך לחשוב שמשהו מניע אותם, כי את אומרת, מה, הם סתם עושים את זה? לא יכול להיות בטוח שמשהו מניע אותם. השאלה היא יותר קשה. השאלה היא, מה מניע אותך לחשוב שהם בכלל עושים משהו? זאת שאלה מעניינת. בסדר, הכל אפשר עכשיו... לא, אבל זאת התשובה. זאת התשובה. את אומרת מה מניע אותם לעשות. סיפור. אבל מה מניע אותך לחשוב שהם עושים? מה שאת אומרת, הם עושים, אני רואה שהם עושים. לא מעניין אותי מהאנשים, אגב. באמת שלא מעניין אותי מעצמי. לא, לא מעניין אותי מהאנשים. מעניין אותי מעצמי. מה אני מרגישה, מה אני... כאילו, אני אומרת רוב האנשים כדי כאילו להסביר שזה בעיה כללית. לא מעניין אותך מה אנשים, אז תדברי על עצמי, אחד לבואי את האנשים. אני מדברת על עצמי, אני אומרת, אני רוצה, אני חושבת שזה כל העולם ככה, אבל בוא נעזוב רגע את כל האנשים, ונתמקד בעניין עצמו של החוויה שלי בחיים. אני מרגישה עד עכשיו, כשעבדתי, הרגשתי שאני, מה שמניע אותי זה הצורך בכבוד, בערכה. הבנו, אז מה השאלה? ומתי ש... לא, היא שואלת משהו אחר. אומרת, אם אני חושב שהכל אחד, מה יניע אותי להמשיך לחפש, נכון? בדיוק. תשובה, שום דבר, לא תמשיכי לחפש. אז אני אכנס לדיכאון. לא, אבל שתהיה באחד גם לא מפריע לך עכשיו בדיכאון. נכון? כן, סליחה. אז אני, את לא יכולה לשאול. לא, חכי, שנייה. קודם כל, אם את באחד באופן חלקי, אז יכניס אותך לדיכאון. אם את חצי באחדות וחצי לא באחדות, אם אתה חצי יודע שהכל אחד וחצי לא יודע שהכל אחד, אז אתה סובל. כי ההוא כועס על החלק הזה והחלק הזה כועס על החלק הזה. אבל אם את כל כולך בזה שהכל אחד,
אז את גם משתחררת מהצורך לכם לעבוד או לעשות דברים. ואז מה בכל זאת יגרום לי לרצות? למה שתרצי? שום דבר לא יגרום לך, וטוב שכך. לא יגרום לך, שום דבר לא יגרום לך, וטוב שכך. לשאלתך, תראי, את מציגה בעיה. זה לא חיים בריאים, זה כאילו... אבל לא צריך חיים בריאים, אם את באחד לא צריך חיים בריאים. תקשיבי, אחד, פירושו, אין הבדל בין חיים בריאים לאין חיים בריאים, נכון? זה פירוש אחד. מה זה אחד? אחד פירושו שנגמר ההבדלים, אם נגמר ההבדלים, נגמר הצרכים. אבל עדיין אנשים קמים בבוקר ועושים את דברים בחיים שלהם. את עכשיו דואגת לאנשים? לא, אני אומרת, עדיין העולם הזה הולך... אז מה השאלה שלך? אז מה השאלה שלך? אני שואלת איך אני לוקחת... אני רוצה לקחת חלק בזה. התקדמות לאיפה? התקדמות, להגיע למקום. העולם מתקדם. העולם מתקדם, אבל... עכשיו תראה, יש שתי אפשרויות. או שההתקדמות הזאת אין לסוף, או שיש לסוף, נכון? מה זה התקדמות? למה זה לא מתקדם? חכה, תעצור. בן אדם מתקדם, עכשיו יש שתי אפשרויות, או שיש סוף להתקדמות, או שאין סוף. אם ההתקדמות הזאת אין סוף בכל מקרה, אז זה לא משנה אם הוא מתקדם או לא, כי בכל מקרה אנחנו לא נגיע לסוף. ואם יש סוף להתקדמות, אז מה קורה בסוף להתקדמות? מפסיקים להתקדם, נכון? אז אני גם מוביל אותך לסוף, שבו מפסיקים להתקדם. אבל אנחנו חיים בעולם הזה. כדי להתקדם. אנחנו לא חיים בעולם הזה. כדי להתקדם. אנחנו עם גוף ועם צרכים ועם מגבלות. אז מה השאלה שלך? אנחנו צריכים לעשות. לאיפה צריכה להתקדם? אני, השאלה שלי... כן. אני איכשהו מרגישה שככל שאני נובעת, ככל שאני נובעת... זה העולם הזה. אנחנו עוברים אחר כך לעולם הבא. בעולם הבא יותר טוב. אמור להיות, בתיאוריה. את רוצה שיהיה יותר טוב? יפה. אז אני מביא לך מראש כבר עכשיו את ההתקדמות הסופית. תראי, או שלעולם הזה אין סוף להתקדמות, אז זה כבר לא משנה איפה את נמצאת, ואז את גם יכולה לנוח, או שיש סוף, ואז את רק צריכה להגיע לסוף. אז אני מביא אותך לסוף. אבל זה לא, זה, תבין, זה... אני שמה לב שככל שאני נוגעת יותר בחיים האלה, במחשבות האלה, אני יותר נכנס לדיכאון, לא בא לי לקום בבוקר, לא בא לי לעשות זה, אני לא רוצה כלום. למה? אני מגיעה למצב שאין לי רצון. אבל הוא רוצה להוציא. למה את בדיכאון? רגע, לא, אתה חייב להגיד, יש הפסקה, תרשום הפתק. לא, לא, זה מאוד אחד את הכולם. אז תמתין שנייה, תמתין. קודם כל, יש פה שני דברים. דבר ראשון, אני לא רוצה שתפספסו את מה שאמרתי קודם. כל השאלות...